שלום, אנחנו עם אלי גל, מנכ"ל בריינטרן. צהריים טובים כבר. בוקר טוב, צהריים טובים, כן. מתקרבים לצהריים. אנחנו השכלנו ואנחנו יודעים שחשוב לחשוב ככה, כדי למנוע קצת הזדקנות ולשמור ככה על השריר המוח פועל כמו שצריך. ואתה כבר אמרת וציינת, אם אתה אקדמאי ואתה בן אדם שהוא חושב, וככה מפעיל את המוח באופן שגרתי, אז מצופה לך יחסית עתיד ורוד יותר בעניין הזה. אבל אני יודע שיש הרבה מאוד עכשיו בעולם וגם בישראל, וזאת גם מה שהחברה שלך מתעסקת איתו, זה תוכנות שהייעוד שלהם הוא ממש ממש ספציפי לאימון המוח. לצורך העניין, אם אנחנו למשל מנהלים אורח חיים פעיל באופן כללי, אז זה באמת מכון הכושר שבו אנחנו עובדים על שרירים ספציפיים או אני לא יודע. אז השאלה, מה בעצם, למה אנחנו צריכים מכון כושר ספציפי למוח? מה הערך שלו לעומת סתם או לא סתם לשמור על המוח שלך מתפקד וחושב? אני אתן את זה בצורת דוגמה. הרבה אנשים איתנו מחזיקים בבית הליכונים. פעם אפילו היו אומרים שזה המתלה בגדים הכי יקר שאפשר לקנות, זה הליכון. היום זה כבר קצת יותר משוכלל, אז אפשר לקפל את זה, מכניסים את זה מתחת למיטה ואז לא רואים את החרפה. יש בעיה קשה מאוד לשמור על דיסציפלינה בתחום של אימון. ולכן האימון בעזרת מכונים, בעזרת מדריכים, בעזרת או בקבוצות עבודה, הוא הרבה יותר יעיל, הרבה יותר אפקטיבי מאשר אימון עצמי. יש אנשים שיכולים לעשות, יכולים להתאמן לבד. אני חושב ש... אפקטיבי באיזה מובן? למה הוא יותר אפקטיבי? נתחיל מהדבר הבסיסי ביותר, הוא יותר אפקטיבי מכיוון שהוא מתקיים. ברוב המקרים, כאשר אנשים קונים לעצמם, אלינו מגיעים, לא מעט אנשים מגיעים עם דיסק שהם קנו של תוכנה מאוד טובה, של אימון המוח, מגיעים איתו ואומרים, תשמע, אני קניתי את הדיסק הזה לפני שנתיים, אני יכול עוד להשתמש בו, אני לוקח את הדיסק, בוודאי שאפשר להשתמש בו, רק ארוז בניילון, זאת אומרת, עוד לא פתחו אותו אפילו. זה קורה הרבה פעמים. כאשר מגיעים למקום מסודר עם מדריכים שעוזרים לך, נותנים לך מוטיבציה לאמן, מסבירים לך איך לאמן, עושים לך תוכנית, אישית, בונים, משתמשים בכמות כלים גדולה, מכונים שמכבדים את עצמם, לא משתמשים רק בכלי אחד, אלא לפעמים בעשרות, 20, 25 כלים שונים, הם בונים מתוכם mix and match שנותן את התוכנה, את התוכנית הטובה ביותר שמותאמת לך. עושים לך הערכה שמוכנת וכך ההתאמה הזו, אתה יכול לתת לי דוגמה? כן, בהחלט. איך אתה מתאים, תן לי ממש בן אדם שיש לו בעיה ספציפית למשל בעניין הזה, ואתה יכול לבוא, לא צריך לנקוב ממש בשם של הכלי, אבל איך אתה יכול להתאים לו, כמו שלמשל יש ידיים דקות, אז אני אלך למכון, אז תגיד לי, בוא, יש לך כאן כמה מכשירים כאלו, עדיף שתתאמן עליהם, השאר זה נגיד פועל על החזה או על הירכיים. תן לי דוגמה כזו במוח. כן, בהחלט. לפעמים מגיע אדם, אנחנו עושים לו הערכה, בעזרת כלי הערכה פשוט יחסית, שלוקח משהו כמו רבע שעה או 20 דקות, ואנחנו רואים מה, איפה יותר חזק ואיפה יותר חלש. ואז מסתבר שהוא לא זוכר שם, לא זוכר פנים, לא זוכר פרצופים. אתה מכיר את זה? יש אנשים שלא זוכרים פרצופים, כי הזיכרון הוויזואלי שלהם יותר חלש, או נגיד היכולת שלהם. ואז ישנן תוכנות, או נאמר, מדויק יותר לומר, יש מודולים בתוך תוכנות שנועדו בדיוק כדי לטפל בזה. ואז במקום לקחת תוכנה אחת, אנחנו לוקחים את המודולים הללו מתוך כמה תוכנות, ושותלים אותם לתוך תוכנית עבודה אישית. אני לא אומר שאנחנו שמים בתוכנית הזאת רק את זה, אנחנו שמים הרבה דברים אחרים. אבל נאמר, אם באופן רגיל היינו שמים 15% מהמודולים האלה, אז לאותו אדם נשים 60% מהמודולים האלה, ואז התוצאות תהיינה הרבה יותר אפקטיביות. זאת אומרת שאתם אפשר להבחן בעצם את מידת היכולות הקוגניטיביות של בן אדם, כלומר נגיד יש לו, הוא סובל קצת מזיכרון בטווח ארוך, ולמשל זיכרון חזותי או זיכרון שמיעתי, ולטפח רק אותם או יותר אותם, כפי שאני מבין. כן, אני רוצה להדגיש משהו. אוקיי, ו... האימונים בדרך כלל הם לא ניטרליים. זאת אומרת, אם אני מאמן את הזיכרון, למשל, ואני נותן תרגיל שהוא מיועד לאימון של זיכרון,
הוא מחזק את המוח באופן כללי, ועל ידי כך הוא תורם גם ליכולות קוגניטיביות אחרות. ולכן אנחנו לעולם לא נמליץ למישהו לעשות רק תרגילים מסוג מסוים, אלא להפך, נשלב ונבנה מיקס, אבל בתוך המיקס אפשר לעשות דגשים כאלה ואחרים שמושפעים מתוך הערכה שבנינו בהתחלה. אוקיי, בסדר גמור, יופי. תודה רבה.